מרגיש משהו? כן. תביא את הרשת, שוני. יש עוד הגדול, אני מנחש. גדול? הנה, אל תדאג, שוני יעזור לך עם הרשת, נכון? לך אחורה קצת, איתי? יופי. לא, לא, בסדר, הנה, שון, זה מגיע אליך, שון. לאט, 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 לאט. לאט, לאט. מה זה? עוד מושט. איתי, את הילד המושטים אתה. תראה לי רגע. זהו, קופץ זה. כמו פלמידה. נתפס בקרס. אוי, אני אוהב. תגיד עוד פעם מה שאמרת. נתפס בקרס. תפוס אותו חזק. צריך לתפוס אותו חזק, אחרת הוא רוקד. תפוס אותו חזק, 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 חזק שלו. הופה. תפוס אותו חזק, חזק. אפשר. אה? חלק. אתה רואה אותו? טוב, חכה, חכה רגע, חכה רגע, תן לי, תן לי, תן לי, תן לי לצלם אותו. שנייה, שנייה, שוני, שנייה. הוא יפה. עכשיו. כל הכבוד. קרפיון מספר 2, מושט מספר 2, ביי. ביי.